חיים קבלה, העמותה להפצת חוכמת הקבלה וערכיה, מחויבת לתמיכה בצורך בתנועה רוחנית שתתמוך בלימוד עצמי של חוכמת הקבלה ובהעצמתו של הלומד, על מנת שישיג את מטרות חייו. שלום לכולם, אנחנו היום בפרשת ויחי, הפרשה האחרונה, ספר בראשית. כל הסיפור של ספר בראשית מגיע לסיומו השבוע, וזה אומר הרבה. יש פה לימודים עצומים שקשורים לנושא הזה, כי פרשת ויחי היא פרשה שמחברת את כל העוצמות, את כל השיעורים שעברנו בספר בראשית, להוציא אותם לפועל דווקא השבוע הזה. מה שמעניין בפרשת ויחי, אני חושב שזו הפרשה הכי קצרה, הכי קצרה בכל ספר בראשית, יש בה כמה פסוקים, פסוקים, 85 פסוקים. ממוצע בפרשה יש 120 פסוקים. בפרשה הזאת יש 85 פסוקים. תראו, כל זה כרך של הזוהר, כמעט 300 עמודים רק על פרשת ויחי. כרך שלם רק על הפרשה הזאת. מה יש בפרשה הזאת שיש בה כל כך הרבה? אז קודם, כמו שאמרנו, השבת שקוראים בה את הפרשה האחרונה של הספר נקראת שבת חזק. למה זה נקרא שבת חזק? שמסיימים את המילים האחרונות של התורה, קמים כולם ואומרים חזק, חזק, חזק ונתחזק. חזק, חזק, חזק בגימטריה משה, 345. זאת אומרת, עם הכולל. אז זה 345 שזה משה. כל העוצמה וכל החוזק, הכל יוצא לפועל, זה בעצם השורה התחתונה. מה יש לנו בפרשת ויחי שזה כל כך חזק? זה כבר מופיע בפסוק הראשון. פסוק הראשון, ויחי יעקב בארץ מצרים. רק אמרנו ויחי יעקב בארץ מצרים, כבר יש לנו את כל הסיפור. מה זה אומר? יש פה שני דברים. ויחי יעקב ובארץ מצרים. צריך להבין, שלומדים קבלה, אנחנו מבינים שמה שאנחנו רואים זה לא מה שקורה. כל מה שאנחנו רואים זה הכל סמלים, שצריך לדעת איך לתרגם אותם למה שזה באמת. אוקיי? אז, כאשר כתוב ויחי יעקב, זה כמו עם פרשת חיי שרה. מה כתוב פרשת חיי שרה? שהיא מתה. אז צריך לקרוא לזה מות שרה, לא חיי שרה. מה כתוב בפרשה הזאת? שיעקב מת. אז צריך לקרוא לפרשה מות יעקב, ולא ויחי יעקב. איך אנחנו... ולא רק זה, אז אם אנחנו מדברים על ויחי, והמילה חיים, ויחי זה עוצמה, זה מילה שיש בה עוצמתיות אדירה, לעומת זה ארץ מצרים, זה בדיוק ההפך. למה? עבדים היינו במצרים. מצרים מסמל את המקום של הגלות, הנפילה, הסבל. מה הפירוש של המילה מצרים בעברית? מצרים, המקום של צער, המקום של לחץ, המקום שאי אפשר לחיות בו. המקום, ולכן מצרים זה המקום הכי נמוך בכדור הארץ. לא פיזית. מטאפיזית, זה המקום ששם, ובעיקר בתקופה שבני ישראל, יעקב ומצרים, מה יש במצרים? החרטומים, הכישוף, בשיא שלו. כל החושך של לצמצם את הרוח ולהדיר את החומר. לחינם המגלומניה של פרעה, של לבנות לעצמו קבר שאף אחד לא נהנה מזה. זאת אומרת, היום מסתכלים, אומרים, זה. היום, אם מישהו היה רוצה, אם היום ראש מדינה היה בא ואומר, אני רוצה לבנות לעצמי בזמן שאני חי, קבר שעולה, תחשבו כמה מיליארדים, העלה לבנות את הפירמידה בכסף של אז. זאת אומרת, מבחינת כמה אחוז מתקציב המדינה, מהתוצר הלאומי הגולמי, הלך. כמה אחוז מהתוצר הלאומי הגולמי הלך לפירמידות? שוד לאור היום. במקום להכיל רעבים, לסלול כבישים, לבנות מערכת חינוך וכן הלאה, לבנות פירמידה. היום אנחנו מסתכלים על זה בתור, איזה יצירה מפוארת, יצירה מפוארת של מה? של עושק העם. איפה הצדק החברתי? זה עושק לאור יום.
של אנשים עניים ומסכנים כדי להדיר את האגו של אדם קטן. נכון? סך הכל מה הדודו של פרעה? בטוח שהם לא היו יותר משני מטר. ברור שהרבה פחות, נכון? כי כמה שיותר קטן, כנראה שככה האגו שלו יותר גדול וצריך פירמידה יותר גדולה. נכון? אז עכשיו לבוא למקום הזה ולשם יורד יעקב, ושם ויחי יעקב. אז אנחנו מבינים שיש לו פה איזה מתח בסיפור הזה של חיים ומוות. מה המתח של חיים ומוות בפרשת ויחי, שהיא כל כך פרשה עוצמתית וקשה, שהיא הסיכום של כל ספר בראשית. אז עכשיו, אז אמרנו, הסברנו מה זה ארץ מצרים. ארץ מצרים זה המקום הנמוך ביותר מבחינה אנרגטית, החשוך ביותר, התמה ביותר, הכישוף העוצמתי ביותר. הסטיות הגדולות ביותר היו שם במצרים. מאיזשהו עניין של המטרה של המין האנושי, במצרים זה הגיע. אני יודע שהיום זה לא פוליטיקלי קורקט, כי העניין של התרבות העתיקה של המצרים, זה משהו שלא, זה היה מאוד רוחני, ממש לא. ממש לא. זה... אבל מה אני יכול לעשות? זה מה שהזוהר אומר. אוקיי? ולכן אנחנו היינו צריכים לצאת ממצרים, ולכן היינו צריכים להכות את פרעה במכות עד שיצאנו משם. אבל שוב, מצרים... אנחנו כבר לא מדברים לא על מצרים, ולא על פרעה, ולא על הפירמידות, ולא מצרים של אז, ולא מצרים של היום. זה כבר לא מעניין, נשארה המטאפורה. מה שהיה מצרים של אז, זה עבורנו היום אותו צעד של המצרים של היום. מה זה המצרים של היום? זה הכלא. ומהו הכלא של האדם? זה צורת החשיבה שלו, זה האמונות התפלות שלו, הדעות הקדומות שלו על עצמו ועל הזולת וכן הלאה. לכל אחד יש את המצרים שלו, ולכן לא לחינם. נאמר בהגדה של פסח שחייב כל אדם לראות את עצמו כאילו הוא יוצא היום ממצרים. אבל אני לא גר במצרים. נכון, מה זה קשור? מצרים זה כבר, זה כבר צורת חשיבה. זה מקום מנטלי שממנו אתה צריך לצאת. לצאת לאן? לצאת אל המקום של חיים. ולחיים פה זה המילה של ויחי יעקב. עכשיו פה צריך להבין את המונח ויחי. ישנן חמש מדרגות של התפתחות רוחנית לאדם. בראשי תיבות נר נחי, מלמטה עד למעלה, נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. נפש זה המדרגה הנמוכה ביותר, זה איפה שרוב בני אדם נמצאים. נפש, יש גם נפש בהמית, ורוב בני אדם יש להם בעצם רק נפש בהמית. מה זה אומר? כל הצרכים של הקיום, והיצר של ההישרדות והמשך המין. רוב מה שאנחנו חושבים שזה אנושי, זה נפש בהמית, יש גם לבהמות. אפשר לרוב הדחפים והרצונות שלנו, אפשר למצוא מקבילות בעולם החי. כל כך כבר כתבו בעבר, ספרים והשוואות זואולוגיות, ביולוגיות, קוף העירום, וכן הלאה של דסמונד מוריס ועוד כל מיני חוקרים באותו תחום. נפש בהמית זה בעצם מה שמעסיק אותנו רוב היום. לכן, שאומרים חז"ל, למה בן אדם שהוא, רוב בני אדם, עדיף שלא יאכלו, לא יאכלו בשר. למה? היתר לאכול בשר התחיל, לפי הזוהר, כאשר היה מבול, ואז המין האנושי ירד לתחתית המדרגות, ואז נשמות התחילו להתגלגל בבעלי חיים. ואז יש בעלי חיים שאפשר להעלות משם את הנשמה שמגולגלת בפנים, כעונש. ודרך להעלות אותם, אתה צריך להיות במדרגה יותר גבוהה מהבעל חיים, מהבשר. אבל אם אתה לא רוחני, אומרים חז"ל, זה בהמה אוכלת בהמה. אז מה אתה אוכל בשר? אתה לקחת את הפרה, נכנסת בחזרה לאותו מקום. מה עזרת? לכן, לא, בהמה אוכלת בהמה. אז לכן, אם אתה לא בן אדם רוחני, אל תאכל בשר. לא בשבילך. להפך, אם בן אדם הוא רוחני במדרגה גבוהה, אז הוא יכול לעלות. למשל, בן אדם שמחובר לשבת ומקבל נשמה יתרה, בשבת אפשר לאכול בשר, כי אז אם בעזרת הנשמה יתרה, אתה יכול לעלות את אותה נשמה מגולגלת שיש בבשר. אם לא, אל תיגע בזה, לא בשבילך. למה? יש לך מספיק נפש בהמית שלך להתגבר עליה, אתה לא צריך גם של הבהמה.
ובעיקר אלה שאוהבים לאכול בשר עם דם, כי הדם הוא הנפש. מה זה הנפש? אתה גם רוצה את הבהמיות. לכן, מי שראה סרטים על תרבויות של כל מיני שבטאים פגנים, למשל האינדיאנים, רוקד עם זאבים, זוכרים את הסרט? שהוא אוכל, החניכה שלו, שהוא צריך לאכול את הלב או הכבד של הבפלו, בזמן שהוא עוד חי, עם הדם. למה? כדי שהוא יוכל לקבל את הנפש של הבפלו פנימה. זאת אומרת, מה רצה האינדיאני המצוי? להיות כמו הבפלו. סליחה, אני לא באתי לעולם להיות בפלו. אני באתי לעולם להיות אור, להתחבר, להיות בורא. ולכן, כדי להיות בורא, אני צריך להתעלות מעל הנפש הבהמית שלי. ואם אני לא עושה את זה, אז תמיד יהיה משהו חסר. ברגע שאדם מתחיל להתעלות, ואז הוא מתחיל להתעלות, יש גם מה שנקרא נפש שכלית. בכל אופן אנחנו מוצאים בני אדם שהם לא מי יודע מה, אנשים אלטרואיסטים ונחמדים לזולת, והם מאוד אוהבים מתמטיקה, שח, שזה בעלי חיים לא תמצא. זה נקרא נפש שכלית. זה כבר מדרגה יותר גבוהה של נפש. עדיין זה לא עושה אותך מי יודע מה בן אדם יותר עליון, אתה רק תחמן יותר טוב. אוקיי? כי גם בשם זה בנו נשק וכל מיני אמצעי הרס בשם האינטליגנציה האנושית המפותחת. המדרגה היותר גבוהה באמת זה שהאדם מתחיל להבין מתוך הנפש השכלית שכדי להגיע לרמות הגבוהות ביותר של הנאה ומילוי וסיפוק, אתה צריך לצאת מעצמך ולוותר קצת על האגו, קצת על הנוחיות, קצת על התאוות, קצת על הנפש באמת, כי נורא מגבילה מבחינת הרמות של ההנאה שאדם יכול להשיג בחייו. ולכן בן אדם מתחיל ללמוד מה שנקרא אלטרואיזם, שזה להיות במקום של להחליף את הדחף ברצון להשפיע על הזולת, באהבת הזולת, ללא מה שנקרא אהבת חינם. וזה נקרא רוחני, היכולת של האדם להתעלות מעל הדחף של היצר. אז נכון, הנפש הבהמית שלי אומרת, מה? אתה לא תענה לו, אתה לא צריך להגיב על הפחדים, על הכעסים, על רצונות, על הדחפים, על הרגשות. לא, זה אינטליגנציה רוחנית. היכולת להתעלות מעל כל אלה, ולהתמיר את זה עם החזון הרוחני שלי. זה מי שאני רוצה להיות. וכרגע הדחף הזה להרגיש כך ולהרגיש כך ולהרגיש כך לא מתאים לי. ולכן אני יכול לוותר על אותו רגש. ולכן חז"ל מדברים על זה שיש שני סוגים של רגשות, שזה יש רגשות של הלב ויש רגשות של הכבד, וכאשר השכל שולט, השכל הרוחני שולט על הרגשות האלה, אז אתה מלך, מה שנקרא מוח, לב, כבד, ראשי תיבות, מלך. אבל אם הרגשות של הלב והכבד שולטים, אז או אתה לימך או כלום. זה שתי אפשרויות. אבל אם המלך זה זה שיודע להשליט, נכון אני מרגיש ככה, אז מה? יש אנשים שהם מרגישים משהו, אבל אני מרגיש. כן, זה עוזר לך, אז תפסיק להרגיש. מה, אני לא? אסור להפסיק להרגיש. אם הרגש הזה לא עוזר לך, מה אתה צריך להרגיש את זה? ואז אתה יכול להטמיע, ודיברנו על זה הרבה, לעלות למדרגה רוחנית. וזה מדרגה רוחנית, זה היכולת להתעלות מעל הרגש הנמוך, ולהגיע לרגשות שהם הרבה יותר גבוהים, הרבה יותר מוארים. זה מדרגת הרוח. מי שלומד לעשות את זה בתדר הרבה יותר רחב, מעבר לזמן ולמקום, זה כבר מדרגה של נשמה. אז יש לנו נפש, רוח, נשמה. במשך הדורות, האנשים הרוחניים הגבוהים ביותר הגיעו רק לנשמה. בודדים הגיעו למדרגה שנקראת חיה. זה מדרגת נבואה של יכולת לראות את העבר, את העתיד, את מה שרחוק, את מה שקרוב, לראות את הכל ולראות את הכל כמו שאתה רואה טלוויזיה בתלת מימד, כאילו זה כאן אצלך בבית. למדרגה הזאת הגיעו שני אנשים, משה רבינו ויעקב אבינו. איפה יעקב אבינו ומשה רבינו הגיעו לזה? במצרים. וזה מה שנקרא ויחי יעקב. ויחי? מה זה ויחי? אומר הזוהר, הגיע למדרגה של חיה. התורה לא משתמשת בסתם פעלים מתוך התיאור הספרותי של מחבר מקור F בתורה. זה תלמדו אולי בתיכון. שטויה במיץ עגבניות, אומר המקור של הזוהר. כל מילה פה, כל מילה אמת.
שכל מילה היא אמת, ויש לה משמעות, לא סתם משתמשים במילה כזאת ולא מילה אחרת. אבל שוב, לאן הגיע יעקב? למדרגה כזאת של נבואה, שהוא בא ואומר לבניו, בואו ואומר לכם מה שיקרה אתכם באחרית הימים. כלומר, מבחינת יעקב הוא הגיע למדרגה שהוא ראה את הכל. מסוף העולם ועד סופו ללא הגבלות. שואל הזוהר, איפה הוא הגיע לזה? דווקא במצרים. במצרים? דווקא במקום הכי נמוך. ומי הגיע עוד למדרגה הזאת? משה רבינו, שהגיע למדרגות, הוא ראה גם את הכל. מה שנקרא אספקלריה מהירה. בשפה של היום, טלוויזיה תלת מימד. הוא ראה את הכל, כאילו יש לו מסכים, והוא רואה, היה מסוגל ויכול להסתכל על בן אדם, ולראות מה יקרה עם אותו בן אדם, ולכל חייו עד מותו, וילדיו, ונכדיו, ונינם, ועד סוף כל הדורות. זה מדרגת הנבואה של משה רבינו. לאיפה הוא הגיע לזה? איפה הוא הגיע למדרגה הזאת? במצרים. דווקא במצרים, שואל הזוהר. דווקא במצרים, דווקא במקום הזה. אז על יעקב אנחנו מבינים שיעקב סך הכל סוגר בעצם קופה דווקא במצרים. למה? הסיפור מתחיל עם אברהם. אברהם מתחיל, הוא יוצא, לך לך מארצך, ממולדך, מבית אביך, ומתחיל את התהליך. אז אנחנו, בוא נלך אחורה, לתחיל להתחלה. בפרשת בראשית של ספר בראשית, התחלנו את התהליך של הקואוצ'ינג של ספר בראשית. בפרשת בראשית, אחד הדברים שלמדנו, שנכון, העולם נברא מלמעלה, אבל מי שקובע פה איך הדברים יוצאים מהפועל זה רק אנחנו. לא מוצא חן בעיניך איך שזה נראה? תברא את זה מחדש. תיקח אחריות על מה שאתה רואה, ותתחיל לברוא את זה מחדש. בפרשת נוח למדנו, שביקום יש, שלכל אדם יש עוצמות אדירות, הוא יכול אבל להזיק איתם בגדול, ופשוט להשמיד את כל העולם. עם העוצמות האלה. כי ככל שכוחו להועיל, כך כוחו להזיק. וזה פרשת נוח. וגם אתה יכול לבנות לעצמך הגנות. אפילו הנזק הכי גדול של אנשים שבסביבתך, כל אחד יכול לבנות לעצמו הגנה מזה. אתה לא חייב להיות קורבן, זה קצת מנוח. ואז בלך לך, למדנו שלהיות אדם, פירושו של דבר ללכת. כל הזמן, אל תשב בשום פינה, בשום מקום, תמיד תנוע. עוד שלב ועוד שלב ועוד שלב. אדם מוצלח זה אדם שכל הזמן בתנועה. אל תחפש לנוח, תנוח בקבר, אמרה פולניה. ככה זה. כל מה שאתה חי, אתה לא במנוחה. תמשיך לנוע, תתקדם, כי האנרגיה של התנועה היא זאת שמייצרת את הכוח של החיים. היא זאת שמייצרת את הכוח של החיים. וזה ממשיך. עם כל הפרשות שאנחנו מגיעים עם יעקב, שיעקב עובר חיים, מה זה לא קלים? הוא נלחם על הבכורה עוד מהרחם, הוא נלחם עם עשיו. בלידה יש מלחמה. אחרי הלידה כבר בבר מצווה הוא צריך לרמות את עשיו ולגנוב ממנו ולרמות אותו לקחת הבכורה, כי הבכורה היא שלא מלידה, אבל דברים התהפכו. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, הוא נמלט על חייו מעשיו ונמלט על חייו מלבן ושוב מעשיו, ואז רחל מתה לו, ואז גונבים לו את יוסף, מה שיעקב עובר. ואז יעקב יורד למצרים, ויעקב מגיע במצרים, תחשבו, סוף סוף הוא יושב לו, הבן שלו מולך במצרים, כל העולם רעב, הוא והשבט, כבר יש לו שבט סביה, כי יוסף בנו הכין את הכל. יוסף ש22 שנה נעלם, חזר בחזרה, והוא לומד שהוא לא רק חזר בחזרה, הוא למד והשתמש בידע, לא בגד בחזון ולא בגד באמונה שלו, של אביו וסבו אברהם אבינו. ויעקב מגיע למצרים, וסוף סוף מה שנקרא אל המנוחה ואל הנחלה, אבל הוא במצרים. עכשיו אמרנו שיעקב רואה בני רוחו, רואה את הכל, נכון? הוא רואה את כל מאות השנים של העבדות הנוראית, כמעט רצח עם. כל הבן היאור התשליחו, זה פרשה הבאה, זה רצח עם. איך מגיע יעקב למנוחה שלמה ולשמחה? מה, הצלת את העולם? יש פה לימוד שאנשים צריכים ללמוד, כי לימוד שהוא קשה מאוד להגיע אליו. בהמשך
פסוק כ"ט פרק מ"ז, ויקרבו ימי ישראל למות. בעברית אנחנו כבר התרגלנו לצורת הביטוי, קרבו ימיו למות. אבל אם אנחנו נחשוב על המילים, כבר הסברנו בפרשות קודמות הרבה פעמים, מה זה ויקרבו ימיו למות? בואו נחשוב, ויקרבו, אתם מתארים אתכם את הימים שלו באים ומתקרבים אליו כשהוא הולך למות? אוקיי? מה מסביר הזוהר? זוהר אומר כך, לאדם מתעורר בבוקר, מה הדבר הראשון שהוא צריך לחשוב? מודה אני לפניך, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים. שהחזרת בי נשמתי בכל הלכים, מי מבטיח לך? מישהו חותם לך שאתה תקום בבוקר שאתה הולך לישון? לא. הנשמה הולכת. אין לך שום ביטחון שהיא חוזרת בבוקר. אם היא חזרה בבוקר, מה כתוב? רבה אמונתך. זאת אומרת, ריבונו של עולם, אם החזרת לי את הנשמה, כנראה שאתה מאמין שיש בשביל מה, נכון? אז צריך גם אני צריך להאמין בזה, נכון? לפעמים אנחנו מתעוררים בבוקר, אחרי לילה מאוד מייאש, וצריך המון כוח לקום המיטה ולהגיד, טוב, היום זה הולך להיות יום אדיר שבו נוכל לגלות את האור של הבריאה ולהיות בורא ולהוציא לפועל את כל המחשבות, לחשב את הבריאה, להיטיב לנבראים. זה מה שאני הולך לעשות היום, בשביל מה קמתי בבוקר? אין משהו אחר שקמתי בשבילו בבוקר. אוקיי? ואם אני אחזור על זה מספיק פעמים מול המראה, בהתלהבות עצומה, זה מה שאני ארגיש. תנסו. תנסו. אוקיי? זה עובד. יש, אני לא צוחק, יש מחקרים מדעיים שאם אתה עושה את זה מספיק פעמים מול המראה, המוח שלך מתחיל לייצר אנדורפינים, שזה מורפיום פנימי, שגורם לך להי לכל היום. אוקיי? ואם אתה שוכח, תעשה את זה עוד כמה פעמים. במשך היום. זה עוזר. עכשיו, אם בן אדם במשך היום מסתכל על אותו יום, הנה יש לי עכשיו הזדמנות היום, יש מקצה שיפורים. מה שהיה אתמול היה אתמול, מה שהיום זה היום. אז יאללה, בוא נראה אותך עושה היום. מה זה אומר? מישהו ביקש ממך לגמור היום לתקן את כל התיקונים, לתקן את עצמך ולהגיע למדרגת משה רבינו? מישהו ביקש ממך היום לא רק לתקן את עצמך, גם לתקן את כל השכונה שלך ואת העיר שלך והמדינה שלך וכל העולם? מישהו ביקש ממך? אנשים מתנהגים כאילו זה מה שביקשו מהם, נכון? אוי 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 אוי, מה שקראתי בעיתון. סליחה, לא עליך המלאכה לגמור ואין אתה רשאי להיבטל ממנה. אף אחד לא ביקש ממך או החתים אותך על חוזה שאתה חייב היום להביא את העולם למצב של גן עדן. מצד שני, אין אתה רשאי להתבטל ממנה. אפילו שלא ביקשו ממך לתקן את כל העולם, אבל תתקן מה שאתה יכול. את המקסימום שאתה יכול. זאת אומרת, בוא נחזור אל יעקב. יעקב נמצא במצרים. מצד אחד, הוא מצב הרבה יותר טוב מאברהם אבינו, נכון? אברהם אבינו, מי היה לידו? יצחק. זהו. שהוא נפטר. בכל אופן, מה כתוב? שהוא מת זקן ושבע. אברהם, איך אתה יכול להיות כל כך מאושר? לא עשית כלום? אברהם אומר, ייקח עוד 4,000 שנה. בסוף הם יגיעו לזה. אבל אנחנו לא מסוגלים. קשה מאוד לבני אדם, אם אני לא רואה את זה פה, בחשבון בנק, כאן ועכשיו, אז זה לא קיים. אז מה קורה? אז אנחנו מסתובבים כל היום, בתחושת פספוס, בתחושת החמצה, מסתובבים עם רגשות אשמה על דברים שעשינו ושלא עשינו ושהספקנו ושלא הספקנו. כאשר אף אחד לא מבקש את זה. כל העניין הוא כזה. מה שיש לך לעשות, אותו תעשה. מה לעשות? עם כל הכוח. כל מה שבידך לעשות, הזוהר חוזר ואומר מה ששלמה המלך אמר. כל מה שבידך לעשות, בכוחך עשה. נתקלת בבעיה, אתגר, חושך, כאב וכן הלאה. לך על זה. בכמה שאתה יכול. אבל לא תיקנתי את זה, מי אמר שאתה היית צריך לתקן את זה? מה שהיית צריך לעשות זה להתאמץ על זה. כמה שיכול, עשית כמה שיכולת? סך הכל המערכת שמייצרת אנרגיה של חיים, זה המערכת שמייצרת את המאמץ ללכת נגד הזרם. כולם בדיכאון, תהיה אתה שמח. הצלחת לעשות את זה משך היום, אתה יודע איזה ניצחון זה? ואז אותו יום, שאתה סוגר קופה בסוף היום והולך לישון, היום הזה הופך להיות למאגר אנרגיה שהופך להיות למלאך. מלאך שומר. המלאך הזה הולך איתך עכשיו כל החיים. אותה אנרגיה שאספת באותו יום,
הולכת איתך לכל החיים כמו מלאך, שזה יום זין בטבת תשעין עין בית. זה השם של המלאך. אוקיי? כמה שתצליח יותר, יהיו לך יותר מלאכים כאלה. כי כולנו רוצים את כל טבת, וגם את כל כסלו, את כל תשרי של כל שנה, נכון? ואם אני במשך אותו יום האמנתי לכל השטויות, התאכזבתי מזה, וקיבלתי תירוץ למה לא התאמץ מזה, והלכתי לישון בפח נפש, ועם המון כאב לי ולאחרים, כן, נותן מה שאין בו, שכואב לך אתה גם גורם לאחרים שיחב להם. אז אם מה אתה הולך לישון? שאתה סוגר קופה? לא אפס, מינוס. מינוס, זאת אומרת, זה נהיה מלאך שחור, שהולך אחריך גם כל החיים. והוא מכניס לך מקלות בגלגלים, שם לך רגליים, צוחק עליך, בלבל אותך, עושה לך חושך בראש, ברגעים הכי... אז כל אחד מאיתנו הולך עם שני מחנות של מלאכים. את אלה שייצרנו הטובים, ואת אלה שייצרנו הלא כל כך טובים. בן אדם שהוא ממש במדרגה רוחנית, יודע גם שבעצם זה שקשה לי היום, ואני צריך להתמודד, ואני רץ וכולי, וכבד לי, וכמו שתלויים עליי, עשרות של סלעים כבדים, מי זה עשרות של הסלעים הכבדים? זה המלאכים של, אני יודע, זין בטבת שנה שעברה. או בגיגול הקודם, באיזה זין בטבת, מה שאני עשיתי באותו יום. ולכן מה אני צריך לעשות? שאני נלחם בכל הכוח. היום, ואני לא יודע איזה מלאכים שחורים אני ניצחתי, כי אני לא מעניין, אני לא עושה חשבונות. זה שהבן אדם אמר לי זה וזה וזה, ויש לי בעיה כזאת וכזאת, זה לא מה שהוא אמר, זה אותו מלאך שחור שגורם לי להיכנס לקריזה מזה. ושאני עכשיו הולך ואני עושה, נלחם בזה כל, עד הסוף, עם כל הכוח איך להפוך את המר למתוק. אז אני הופך בעצם את המוות לחיים, את מלאך המוות, דיברנו עליו בפרשה הקודמת, למלאך של חיים. ואז גם המלאך המזיק הזה נהיה מלאך שומר. ולפעמים זה קורה שיש תשלום, זאת אומרת, 22 שנה שיעקב היה בלי יוסף, והוא סבל סבל נוראי מזה, 22 שנה, יעקב שהלך להתחתן עם רחל, לא ראה את ההורים שלו, והם לא ידעו איפה הוא. הוא הלך לפה, הוא הלך לשם, הוא לא הגיע ישר ללבן, וגם הוא לא לקח את רחל והלך הביתה, הוא נשאר שם עוד הרבה זמן, 22 שנה. 22 שנה, ההורים שלו ישבו בבית, איפה יעקב? 22 שנה, הוא לא ידע איפה יוסף. מבחינת יעקב, הוא שילם את התשלום שלו. כל אחד מסתכל על, על כל מה שעובר עליו בצורה אחרת. יעקב הסתכל על זה, בסופו של דבר אמר, טוב, עכשיו אני כבר לא חייב כלום. גם זה, נכון, הוא היה אצל לבן, הוא לא התעכב, לבן עיכב אותו. הוא התחתן, הוא עם רחל, עם לאה וכן הלאה, היו לו סיבות מקלות, נכון? בכל אופן, הוא שילם את זה. ולכן שמגיע יעקב והיקרבו ימי ישראל למות, איזה ימי ישראל? כל המלאכים הטובים של כל יום ויום בחייו, מחנות עצומים של אור. באו עם יעקב לרגע העזיבה. לכן, הוא לא ממש מת. כתוב בזוהר, יעקב לא מת. למה? איך הוא יכול למות עם כאלה מחנות של מלאכים? הוא הרג את כל מלאכי המוות שהיו לו, הוא הרג אותם. והחליף אותם למלאכים של חיים. לכן, אומר הזוהר, מה זה מוות? מוות זה נפילה. לכן, אנשים כמו יעקב, הם לא מתים. בשבילהם זה התעלות. הם פשוט קופצים למעלה. כמו אליהו נביא, כמו משה, כמו יעקב אבינו, כמו אברהם אבינו, כמו רבי שמעון בר יוחאי. בשבילהם זה סוג של מדיטציה. אוקיי, טוב, הולכים שלום. ועושים חגיגה מזה. הבן אדם שמת כל החיים, שהוא מת עם תעודת פטירה של רופא, זה כבר המסמר האחרון בארון של מלאך המוות. טוב, בוא עכשיו נראה לכולם שאתה באמת מת. גזזת 50 שנה, עכשיו אתה באמת מת. לא צריך לחכות כל כך הרבה שנים כדי לוודא וידוי הריגה, מה שנקרא. אז שוב, איך מגיע יעקב, ודווקא יעקב ומשה, למדרגות העליונות ביותר? דווקא במצרים. לא רק זה, עם ישראל. שיעקב, תזכרו עוד פעם,
יעקב רואה לאיזה צרה צרורה עם ישראל נכנס דווקא כשהוא נכנס למצרים. אם נקרא את הפרשה הקודמת, בסוף הפרשה הקודמת, הייתה לו התגלות לפני שהוא ירד לארץ, למצרים. במילים מפורשות. בפרשית ממבב, פסוק ב' ויומר אלוהים לישראל במראות הלילה, ויומר יעקב, יעקב, ויומר הנני, ויאמר אנוכי האל, אלוהי אביך, אל תירא מרדה מצרימה, כי לגוי גדול השמחה שם. אנוכי ירד עמך מצרים, אני הולך איתך למצרים. ואנוכי העלך גם עלו, ויוסף ישית ידו על עיניך. אל תדאג. אבל מה יעקב יודע את הנבואה שבברית בין הבתרים אומר הבורא לאברהם גר יהיה זרעך בארץ עולהם 400 שנה ועינו אותם ויצאו משם בחוש גדול. למה יצאו בחוש גדול? מה זה חשוב כמה כסף יצא להם בסוף? העיקר שיצאנו בחיים, נכון? שמישהו יוצא מבית סוהר ובורח, או מישהו הצליח לחפור מתחת לגדרות של אושוויץ ולברוח ליערות, לא היו שום יערות, לא משנה, אבל מאיזה מחנה, והוא ברח מאיזה מחנה ריכוז ליערות. הוא עצר רגע, אוי, לא הצלחנו להוציא שום כסף. כן, מישהו עשה את זה? לא. מה פתאום עכשיו? אתה בורח ממצרים, אתה חושב כמה כסף הוצאת. הרכוש הגדול, זה היה צריך לרדת דווקא למצרים, כי היו הרבה נשמות שנפלו לקליפות הכי עמוק, ומצרים, איך קוראת לזה התורה? קור הברזל. מה זה קורה ברזל? שמחפשים את הזהב, מוצאים את הפרות הזהב בהרים, זה סתם לכלוך. מה עושים? שמים את זה בתוך קור ברזל, מעלים את הטמפרטורה הכי גבוהה, ואז הלכלוך נשרף, ולמטה נצבר מה? הזהב. מצרים את הקור הברזל. הסבל, העבדות, האיסורים, זיקחו וזיקחו וזיקחו, והתחילו להוציא את אותם נשמות. שעברו את סדום ועמורה ואת מגדל בבל ואת המבול. מה זה המבול? כל הבן הילוד היורה תשליחו. מה זה מגדל בבל? אבא נלבנה לבנים, לכן מה היה הגזרה של פרו שכולם היו צריכים? להכין לבנים כל הזמן. אוקיי? כל אלה, הנשמות האלה צריכות לגמור לתקן את התיקונים שלהם מכל הרשעות של הדורות הקודמים, והזיכוך והצירוף והשריפה והסבל והכאב, הולידו בסוף קבוצה של אנשים שמתוך הסבל הנוראי הזה אפשר היה תוך 7 שבועות להביא אותם להר סיני. ומה קורה בהר סיני ביום ה-50? מעמד הר סיני. מה היה במעמד הר סיני? שמשה אומר, שהבורא אומר לעם ישראל, הכרה פעם שנגלה הבורא לעם שלם וחי? הרי הגוף לא יכול לשאת את העוצמה הזאת, כי המדרגה שעם ישראל גילה על הר סיני זה לא היה מדרגת חיה, זה הייתה מדרגת יחידה, החמישית מתוך ה5. אבל כמה אנשים עברו את זה? 600 אלף גברים מגיל 20 עד 60, אז היו בערך 600 אלף נשים, אז זה 1.2 מיליון בוגרים מגיל 20 עד 60. כמה נוער עד גיל 20 ומבוגרים מגיל 60? אנחנו מגיעים בסביבות ה3 מיליון איש שחוו התגלות. אבל מה כתוב? כי לא יראני האדם וחי. אז איך הייתה התגלות? מה כתוב אומר הזוהר? ברגע שהתחיל הבורא לדבר, אנוכי השם אלוקיך, כולנו מתנו. יצאו נשמותיהם של ישראל. אי אפשר לחוות התגלות ברמה כזאת ולהישאר בתוך הגוף. אתה לא יכול. הגוף לא יכול לשאת עוצמה כזאת. ואז לאט לאט, עם ההתגלות של 10 הדיברות, באו מלאכים, אומר הזוהר, והחזירו לנו את הנשמות בחזרה, וריפאו אותנו מהשוק. מבינים איזה עוצמה? אבל בזכות מה העוצמה הזאת? בזכות המצרים. אם לא היינו את השנים האלה במצרים,
וחווים את הצמצום הזה, אומר רבי ישלג, יש אגדה? רובכם מכירים את האגדה. הלך הקדוש ברוך הוא מאומה לאומה והציע להם את התורה. שאלו אלה, מה כתוב בה? אמר להם, לא תרצח. אמרו, מה אנחנו כל כך נהנים לרצוח? אנחנו חיים במלחמות, מהקרבות וכן הלאה. מה? תיתן זה מישהו אחר. מה לאומה אחרת? מה כתוב בה? לא תינף. אנחנו מה זה נהנים מנעוף? תיקח לנו את הניוף, מה יישאר? תן את זה למישהו אחר. בא לאומה אחרת, לא תגנוב, אנחנו חיים מהגנבה. בקיצור, לא נשאר אף אחד. אומר רבי ישלג, מה באמת? אפשר להאמין לכזה סיפור? איך הבורא הלכת? אתם רואים מה צריך את הבורא הולך עם שני לוחות הברית? מאומה לאומה. איך הוא דיבר איתם? איך הוא תקשר איתם? אין שום זיכרון לשום עם שהיה כזה דבר. אלא זה מטאפורה, זה אלגוריה, זה משל. ששום עם, כל העמים בעולם באותה תקופה היו מאוד פרימיטיביים, היו ברמה מאוד נמוכה של אהבה עצמית, חוסר ערכים וחוסר מוסר וחוסר מודעות לזה. העם היחיד שהיה מסוגל לתפוס את העניין של ואהבת לך כמוך, זה רק עם שסבל סבל כל כך נוראי של שיעבוד. רק אנחנו היינו מסוגלים לתפוס את זה, ולכן היינו מסוגלים לעבור את ההערה הזאת. ולכן אותו גילוי, עכשיו תבינו, זה הבדל, כי יש פה משהו, חוויה חד פעמית. הרי תשימו לב, בכל דת יש תיאור של מישהו, אמרנו היה דת, היה מישהו, עבר איזה חוויה, הוא כמעט מת מנמנה, קם לתחייה, ואז הוא בא לכולם ואומר, הבורא אמר לי, יש פה דת חדשה. נכון? תוכיח. אפשר להוכיח את זה? לא. זה משהו שבלתי ניתן להוכחה. למה? זה מילה שלו. תגיד, תוכיח שהוא לא חווה את זה. אי אפשר להוכיח את זה. אני חוויתי את זה. והיתר מאמינים לו. יש רק ידע אחד בעולם שהוא בא מחוויה של 3 מיליון איש. שכולם חוו את זה, כולם מתו בבת אחת, כולם קמו לתחייה, ואף אחד לא התווכח שזה לא היה. עכשיו, השאלה, יש שתי אפשרויות. או שזה נכון, או שזה השקר הכי גדול בהיסטוריה. נכון? כי לבוא לבן אדם, נניח להגיד שבן אדם, אז הייתה לו הזיה. עם מוחמד זה נראה כמו התקף אפילפסיה, ככה אומרים. אצל בודה אז היה לו רגע של הערה. לזה היה ככה ולזה היה ככה, והוא הגיע, כל אחד אומר, הוא הגיע לזה מדרגה. בסדר. אתה לא יכול להגיד שהוא לא חווה את זה. אי אפשר לסתור את דבריו בשום פנים ואופן. אבל מה מצד שני? מה, אוקיי, מה זה אומר ליתר? פה אפשר לשאול שאלה אחרת. אם זה שקר, מתי התחיל השקר? באיזשהו שלב מישהו היה צריך לשכנע מיליונים של עם ישראל שסבתא של סבתא שלכם הייתה להר סיני ועברה את זה. אתם מתארים לעצמכם את עם ישראל קונה את הבלוף הזה? היא לא אמרה לי, אמא שלי לא אמרה לי, סבתא שלי לא אמרה לי, דוד שלי לא אמר. היו אומרים לי, אם היה כזה דבר, נכון? לא, לעבור לעם שלם ולהגיד, עברנו את זה, חווינו את זה, וגם חווינו ושכחנו. האם יש איזשהו זמן בהיסטוריה של עם ישראל שצריך להיות איזשהו תיאור? כי בכל התיאוריה של עם ישראל תמיד יש תיאור שמישהו חווה משהו, שעבר משהו, שקלט ממישהו ולמד ממישהו וכן הלאה. אין כזה מקום של שכחנו ופתאום בא מישהו והזכיר לנו. ביהדות כל מישהו אמר משהו, כולם זוכרים. נכון? אמר רבי עקיבא, אמר זה וזה, רבי יוסי יש גם זה אמר כך וכך, רבי אלעזר בן ערך אמר היום אני כבן 70 שנה וכן, הכל מצוטט. אין ביהדות היסטוריה שמישהו אומר, חווינו את זה, שכחנו ועכשיו אני באתי להזכיר לכם. כי היינו זוכרים כזה דבר, אצל היהודים זה נורא חשוב. תזכרו מה אני אמרתי, נכון? הביטוי הזה, תזכרו מה אני אמרתי, זה משהו, יש לנו אובססיה הזה. אין פסוק בהיסטוריה שלנו שלא ידעו, הרי מה הדבר הזה שאתם זוכרים משיעורי תנ"ך? מי אמר למי ובאיזה עניין, נכון? למה זה חשוב? לא, מאוד חשוב שמישהו אמר את זה. ואמר רבי יהודה שאמר רבי יצחק, אמר רבי יוסי בשם רבי נחמן. נכון, מכירים את הביטויים האלה במשנה ובגמרא? אובססיה, פתאום, אז מישהו היה צריך להגיד, זכרנו את זה ושכחנו את זה ועכשיו אני מזכיר לכם, נכון? שום דבר, זאת אומרת,
מדובר פה על חוויה, ועכשיו מה המקום של החוויה העצומה הזאת, שאין לה משנה בכל העולם? העבדות במצרים. זאת אומרת, אומר הזוהר כך, אי אפשר, זה בדיוק ויחי יעקב בארץ מצרים, אי אפשר להגיע למרומים הגבוהים ביותר של הערה, ולרדת לתאומות הגדולות ביותר של הבוץ. או במילים אחרות, משהו שאמרתי כמה פעמים, אף פעם לא קרה בלידה שנולד ילד בין הצירים. נכון? לא קרה. ילד נולד באמצע ציר, שזה כואב, צרחות, אפילו אם יש הפידורה זה גם כן. יש פה איזשהו עניין של פיצוץ של כוחות, שאו שאתה מוליד את עצמך מחדש, או שאתה מריד את עצמך למוות. אבל ככה בשלווה, ובנחת לא קרה שפתאום, אוי, נולד לי ילד. פוף, לא שמתי לב. נכון, יש אגדות על כאלה דברים. לא, לא קורה ככה. מה? ולכן פרשת ויחי תמיד נופלת בחודש גדי, תבט. מה זה אומר? עבודה קשה. עבודה קשה. מצד אחד עבודה קשה, מצד שני חוכמה. חוכמה גדולה, כוכב שבתאי. החוכמה. החוכמה הכי גדולה. זאת אומרת שאם אנחנו נסתכל על זה שוב, יעקב מגיע לדרגות אדירות של מילוי, של שמחה, של נבואה, דווקא במצרים. וזה הלימוד של כל אחד מאיתנו, אתה לא חייב לגמור את התיקון של כל העולם כדי להיות בשמחה, כדי להגיע להערה. הערה זה אבני הדרך. בן אדם, לא, אתה לא חייב לגמור את כל התיקון של כל העולם. כל יום תיצור לך את ההערה של אותו יום, את ההתעלות של אותו יום, את הנבואה של אותו יום, את הגילוי של אותו יום. צריך לדעת ליהנות מזה, ולדעת לשחק את המשחק הזה שבין הכאבים הגדולים ביותר, שאי אפשר לעבור את היום, אם אתה לא עובר כאבים באותו יום, אין לך שום התעלות. אם כל היום עבר בשקט, כי שכבת במיטה, וסתכלת בשמיים, בסוף היום אתה מה זה עייף, רצוץ. למה? כי עייפת את עצמך במחשבות נלאות ולאות של מסטיק, ולא בראת שום דבר. לעומת זה שרצת כל היום ודחפת ודחפת ודחפת, אבל אם עשית את זה, או עשית את זה ממקום של אהבה, של שמחה, של התלהבות, שנתגבר על זה, לא משנה מה, זה קשה, למה זה קשה? טוב, יש פה איזה מלאך שחור שצריך להפוך אותו מחושך לאור. לא קורה סתם, לא קורה במקרה. זאת העבודה של היום-יום. זאת העבודה, זה המנטליות של הספר בראשית מלמד אותנו. שבספר בראשית מלמד על אנשים לא מושלמים, שעשו דברים מדהימים. על אברהם הוא לא היה מושלם, ויצחק לא היה מושלם, ושרה לא הייתה מושלמת, ורבקה לא הייתה מושלמת, ואף אחד לא היה מושלם, וכולם בראו עולמות אדירים. וזה שיעקב מגיע, ולא קמרת את התיקון. העולם לא הגיע לשלמות, אבל הוא הגיע להערה. לא חייבים. לא חייבים להגיע כל הזמן, רגע, אבל עוד לא גמרנו את העבודה, עוד אין, רגע, עוד לא קניתי דירה לילד הזה ולילד הזה ולילד הזה ופנסיה ועוד לא חסכתי מספיק, אי אפשר להיות בנוחה. לא, בן אדם צריך לדעת כל יום להשיג את השמחה של אותו יום, בזכות שזה מתוך היצירה והעבודה והבריאה של אותו יום. ולאורך הזמן, לתת למישהו אחר גם כן לעשות משהו. מצד שני, תשימו לב, כל מה שיעקב עבר הביא אותו לאותה מדרגת נבואה. כל מה שעם ישראל עבר במצרים זיכה אותנו בסופו של דבר שתוך 7 שבועות הגענו למדרגה שאף אחד לא הגיע, שראתה שפחה על הים מה שיחזקאל בן בוזי הכהן לא ראה. כל המראות מרכבה שראה יחזקאל במרכבת יחזקאל, האישה הכי פשוטה והכי לא מלומדת ראתה יותר ממנו בקריאת ים סוף, שלא לדבר על מעמד הר סיני. אין מה לעשות. להגיע למדרגה של יחידה, אף נביא לא הגיע. וכולנו הגענו. חורבן בית ראשון, הרס נוראי, הביא בסוף לכאב נוראי, סוף הגלות, זה היה אסון גדול.
גזרות של המן. להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. מתוך הגזרות האלה יצא פורים, שכל העניין של פורים, הגילוי האדיר של האור בסוף פורים, אפשר את הבנייה של בית המקדש. ברגע שמרדכי ואסתר שלטו בבית אחשוורוש, הם נתנו את האישור להקים את בית המקדש. זה עניין פוליטי קשה מאוד במזרח התיכון. כמו היום. אם היהודים יקימו בית מקדש בירושלים, כל הפוליטיקה תחרב לחלוטין. ולכן מלכי פרס, אפילו שקורש נתן הוראה, לא העיזו. הצהרת קורש כמו הצהרת בלפור, אבל מלכי פרס לא העיזו לתת אישור, בגלל שהם ידעו שזה עכשיו סכסוך אלים בכל המזרח התיכון עכשיו, על העניין שהם יהודים יקימו מקדש. אבל ברגע ש... אבל ההלם שהנשל פורים עשה בכל העולם של האימפריה הפרסית מהודו ועד כוש, אפשר שמרדכי ואסתר הבהירו את ההחלטה לבנות את בית המקדש. אוקיי? השני. אז מתוך התהומות של הכאב, דווקא ההערה וכל הגילוי העצום של החוכמה שהייתה בתקופת בית שני. נחרב בית שני, תוך 70 ומשהו שנים אחרי זה כבר התחיל להיכתב הזוהר. תוך 100 שנים אחרי זה כבר המשנה. 150 שנה כבר המשנה נכתבת. התלמוד יוצא מזה, אוצרות אדירים של חוכמה, ששווים יותר מאשר קירות, אפילו עם מזהב. שזה הפך להיות בית המקדש של עם ישראל בכל הדורות שלקחנו את זה ממקום למקום. גירוש ספרד, שהיה אסון, חורבן נוראי. חצי מיהדות ספרד גלתה, פשוט תפכו להיות עבדים נעים ונדים, כי לא יכלו לקחת איתם לא כסף, תביאו, פיראטים, גנבו אותם, לקחו שבועים, היו מחנות שבועים של אלפים בצפון אפריקה, והיו הולכים אחר כך הפיראטים לקהילות יהודיות בכל העולם, ולסחוט מקהילות יהודיות פדיון שבועים, לחלץ את אלה שהם תפסו בדרך שבורחים מספרד. את הטראומה של עשרות שנים. ואלה שהתנצרו בכוח בספרד ופורטוגל. אבל כמה עשרות שנים אחרי זה, תור הזהב של צפת. שם ישראל ממציא את עצמו מחדש. לימוד הקבלה, שולחן ערוך, הכל, הכל שיש את החושך הכי גדול. יש אחרי זה את האור הכי גדול. אי אפשר להגיע לאורות עצומים בלי שאתה יורד לתאומות של ה... לכן, הזוהר נותן לנו הרוונה אחרת של ויחי. של ויחי זה מתוך המוות. והנה, מתוך השואה, קמה המדינה, וזה לא רק המדינה, היצירה התרבותית האדירה. שעם ישראל מייצר מאז, אין לכם מושג, זאת אומרת, היצירה מבחינה ספרותית, בספרות תורנית, בספרות של קבלה, מספר הספרים בנושא הקבלה שהודפסו, רק בעשורים האחרונים, אני חושב זה שווה יותר מאשר 100-200 שנים אחורה בבת אחת. ברמות אדירות, שלא אף פעם לא פורסם בכיף כזה. הזוהר הופץ בכמויות שאף פעם בהיסטוריה לא היה כזה דבר. העולם עובר מהפכה והכל דווקא מתוך החושך. זה להיות אנושי, זה להיות רוחני. לא להיכנע לחושך, אלא לברוא את האור מתוכו. ומתוך זה, כמה שהפרשה קצרה, הפרשה מספרת בעצם על מותו של יעקב. ואם אנחנו הולכים לזוהר, כל הסודות של המוות נמצאים בזוהר של הפרשה הזאת. איך האדם מת? מה קורה לנשמה בזמן הפטירה? לאן היא הולכת? מה חווה האדם? מה הוא רואה? מה עובר עליו? זה הכל בזוהר של פרשות ויחי. לאן הוא הולך? איזה שלבים? מה קורה לפני? הצל של הנשמה, הצל של הגוף, הצל השני, הצל והצלם. איך אפשר לזהות ש30 יום לפני הפטירה עוזב אותו הצלם שלו וכן הלאה? כל הסיפור הזה של הסיפור האדיר שיש בפרשה הזאת על רבי יצחק, שמתפלל ורואה שמסתכל על הצל שלו בקיר ממול, והוא איבד את הצל הפנימי, את הצל של הנשמה, והוא יודע 30 יום לפני מותו של אדם עוזב אותו הצל של הנשמה, שלא כל אחד יכול לראות. זאת אותו צל שרואי בבדיקת הצל בליל הושענא רבה. והולך רבי יצחק ואומר לחבר שלו,
תעשה לי טובה, תדאג שהבן שלי יגמור את הלימודים שלו. כל פעם שאתה אומר משהו שאני אמרתי, תגיד שאני אמרתי. תאמר קדיש על הקבר שלי, כל השיבה, וכן הלאה. ואומר לו רבי יהודה, החבר שלו, מי אמר שאתה צריך ללכת? הוא אומר, אני יודע, הצל שלי איננו. אומר רבי יהודה, מהר, מהר, בוא נלך לרבי שמעון. נכנסים לרבי שמעון. ואיך שנכנסים לרבי שמעון, רבי שמעון רואה את מלאך המוות ומרקד לפני רבי יצחק. אומר רבי שמעון, מי שרגיל לבוא אליי הביתה, שיבוא. מי שלא מוזמן, שישאר בחוץ. קשר רבי שמעון את מלאך המוות בחוץ. אתם תופסים את ה... מי בהיסטוריה של המין האנושי קשר את מלאך המוות בחוץ? את השמדה עם מלך השדים, לא את מלאך המוות. ורבי שמעון עולה למעלה, אומר, חכה רגע, אני צריך לבדוק במשרד הפנים למעלה. עולה רבי שמעון למעלה לבדוק, והוא רואה ברשומות שיש עוד כמה שעות לרבי יצחק לחיות. עולה רבי שמעון, ישר בגץ, ועדת עירורים, אני צריך אותו. שאני הולך, אומר רבי שמעון, אני מתכנן, תדעו לכם למעלה, שאני מתכנן שאני הולך, אני צריך להשלים את הלימוד של הזוהר. כדי להשלים את הלימוד של הזוהר, אני צריך מסה קריטית של שבעה חברים שהיו בהידרה רבה. אם רבי יצחק הולך, אני נשאר עם שישה, זה לא אפשרי. אז או שלא יהיה הידרה זוטה, השלמה של הזוהר, או שתשאירו לי את רבי יצחק פה. אומרים לרבי שמעון למעלה, אוקיי, בסדר, אנחנו מבטלים את הפטירה. מבטלים את הפטירה, אבל מה הוא עכשיו באחריותך? שאתה בא, תביא אותו. יורד רבי שמעון למטה, אומר לרבי יצחק, תשמע רבי יצחק, היית צריך באמת למות היום, לא יודע כמה זה יעקב, ראית כבר את אבא שלך, או קרובים שלך וכן הלאה שמתו, כי בדרך כלל בן אדם לפני פטירתו מתחיל לראות, הם באים ללוות אותו, קרובי המשפחה שנפטרו. הרבה פעמים בן אדם שהוא ככה בין החיים לבין המוות מתחיל לספר שהנה אבא שלי והנה זה, ומתחיל, הוא רואה אותם כי מתחילים לבוא, זה משלחת ליווי שלוקחים אותו, מלווים אותו לעולם הבא. רבי יצחק אמר, עוד לא ראיתי, אמר, אוקיי, יש זמן, אבל יש לך הערכה, יש לך הערכה שאני אלך, אתה תבוא יחד איתי, רק תזכור את זה ותתנהג יפה. יותר מאוחר עברו שנים, ורבי שמעון, מי שמכיר את ההידרה זוטה, אומר ביום שרבי שמעון רצה לעזוב את העולם, אמר לחברים, בואו תתאספו, אני הולך ללמד אתכם את הסיבות של הזוהר, תגידו לרבי יצחק שיבוא, כי היום הוא הולך איתי. אני הולך שהוא יבוא איתי גם, שיסדר את העניינים, כי אנחנו הולכים היום שנינו. לכן ל"ג בעומר, זה הילולה של רבי שמעון ורבי יצחק, שבפרשה הזאת. עכשיו תבינו את העוצמה של רבי שמעון, שכל פעם שאנחנו קוראים ולומדים בזוהר, אנחנו מזמנים את נשמתו של רבי שמעון להיות איתנו. ולכן נאמר שבדור שלנו, ויחי, הסוד של עץ החיים זה בזוהר, שאתה לומד בזוהר, אתה מבריח את מלאך המוות. כי מלאך המוות לא יכול להסתדר עם רבי שמעון. זאת אומרת, הוא לא, מאז יש לו שריטה, והוא רואה את רבי שמעון הוא הולך. למה היו לו מספיק בזיונות שרבי שמעון היה בסביבה, שאתה מחובר אל הזוהר, רבי שמעון, אז מלאך המוות לא יכול, הוא לא יכול להתקרב. יש לו בעיה עם זה. ואז המילים שמופיעות בפרשה הזאת הפכו להיות לנכסי צאן ברזל של השפה העברית. למשל, אז יש את הצד הזה של הפטירה של יעקב, ויש את הברכות שהוא מברך את בניו ואת נכדיו. רוב הפרשה זה הברכות. כלומר, זה פרשה שכולה ברכות, ברכות לאלפי שנים. כי בערב שבת, אחרי הקידוש, במסורת היהודית, מה האבא עושה? הוא מברך את הבנים ואת הבנות. ומה הוא מברך? המלאך הגואל אותי מכל רע, הוא יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי ושם אבותיי, אברהם ויצחק, וידגו לרוב בקרב הארץ. זה הברכות שבפרשה הזאת יעקב נותן לבנים של יוסף. ידגו לרוב, שתהיה בהם ברכה, כי בדגים, כמו בדגים שאין בהם עין הרע, בקרב הארץ. גם יצא עם העניין שהברכה לברך כמנשה ואפרים, לברך את הילדים, שזה גם כן עוד פעם מהברכות של שבת, או בכלל שאתה מברך את הילדים לברכה, להגנה, להצלחה, נגד עין הרע, אתה משתמש במילים של הפרשה הזאת. ועוד מה מופיע בפרשה הזאת? בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין,
בראובן בחורי אתה כוחי וראשית אוני. גור אריה יהודה מטר בני עליתה. יהודה אתה יודוך אחיך. לא יסור שבט מיהודה מחוקר מבין רגליו. רוב הברוכות. זבולון לחוף ימים משכון, מכירים את הפסוק? ולחוף אוניות ורקתו על שידון, יששכר חמור גרי, מכירים? זה כל פסוק פה, זה משהו שאתה משתמש ביום יום. דן ידין עמוק, אחד שבטי ישראל. גד דודי גודנו, מכירים? מאשר שמנה לחמו, והוא ייתן מדני מלך. נפתלי היה לשלוחה, בן פורת יוסף, אמרנו. כל אלה שבטי ישראל, 12. והברכות האלה גם, כל הסוד של 12 השליטה, ב-12 המזלות, בגורל. לא משנה מה כתוב בשמיים, לא משנה מה החוק, לא משנה מה החוק של הקרמה, שאחד הדברים של מזל גדי, זה החוק, זה החוק. נכון, זה החוק, זה החוק, עד שאתה מערער. עד שבא רבי שמעון, ובא הוא אומר, כן, אבל יש חוק למיוחסים. אם אתה מחובר אל האור, אז אתה מעל החוק הזה. זאת אומרת, אתה יכול לשנות את החוק. רבי יצחק היה צריך למות, מדוע זה היה זמן שלו? רבי שמעון שינה את החוק. לכן, אחד המקומות היחידים בכל המורשת היהודית, שכתוב אפילו נגזרה על אדם גזרה שהוא ימות, ונגזרה גזרה שהוא לא יכול לבטל את זה, הוא יכול לבטל עם הכוח של התשובה, של החוכמה, של התפילה, של הבקשה מהלב. אפשר, כלומר, הכל צפוי. והרשות התונה, וצריך לחיות את זה ביום יום, וזה בעצם החיים. אתה רואה את החושך, אתה רואה לימון, תעשה לי למדה. אתה רואה מרור, תלעס את זה עד שזה יהיה מתוק. שזה הסוד, זה בעצם הציווי, זה בעצם הצבא של יעקב אבינו, שנקרא ישראל, לכל העולם אחריו. ובשביל זה כדאי לחיות. ואז בשביל זה לא משנה מה אתה עובר. לא משנה מה אתה עובר. אתה מסתכל אחורה ואומר, מה זה היה, איזה חוויה מדהימה. מאיפה אתה לוקח לעשות את זה? כל החוכמה זה שאתה עובר את החוויה והכל חושך. ואתה אומר, יום אחד, אני אספר לילדים שלי, לנכדים שלי, לנינים שלי, מה שאני עברתי ואיך אני יצאתי מזה. ולדעת להיות מסוגל להסתכל על זה באמצע, שאתה באמצע של הפח זבל, של הבוץ, אתה שקוע עד מעל הצוואר, ולהגיד, גם מזה אפשר לצאת. ואם זה כמה שזה עמוק, ככה גבוה אפשר להגיע. זה כל ההיסטוריה מלמדת. זה בעצם הכוח של יעקב. כי עובדה, כשיעקב מת, כל מצרים בוכים. מה מצרים? עובדי אלילים, מה הם בוכים? כי ברגע שיעקב הגיע למצרים, נפסיק הרעב. הוא הביא את הברכה, הוא מברך את פרעה, הוא הביא את הברכה, כל מצרים הרגישו שמשהו נכנס למצרים, שזה לא מה שהם רגילים. שזה אור אמיתי. והכל השתנה, עד שיעקב נפטר. למה? שהוא עזב את מצרים, ולקחו אותו לקבר בעם ישראל, היה צריך להמשיך עם התהליך של קור הברזל. יש תהליכים שאין מה לעשות, צריכים לעבור אותם. רק השאלה היא נורא פשוטה. איך אתה עובר? הרבה דברים אי אפשר לוותר על לעבור את זה. השאלה איך אתה עובר את זה? כי בסופו של דבר, מי שמספר את הסיפור זה אני. אני יכול לעבור דברים ולספר את הסיפור, דיברנו על זה בשבועות הקודמים. אני יכול לספר לעצמי סיפור כזה, אני יכול לספר לעצמי סיפור כזה. איך שאני מספר לעצמי את הסיפור, זאת תהיה החוויה. אז לפחות, בואו נספר סיפור טוב. ספר בראשית, אין סיפור כזה. אין סיפור כזה. אתה יכול להסתכל על הספר בתור קורותיה שמשפחה לא מתפקדת, או שאתה יכול להסתכל על הסיפור בתור איזה עולם של חוכמה, איזה עולם של ערכים, איזה עולם של הערה, איזה מטען אדיר של עוצמה. זה, עם זה, אני יכול ללמוד איך לספר את הסיפור לעצמי, שזה יהפוך להיות הסיפור שאני אספר לילדים שלי ולנכדים שלי, שזה יהפוך לסיפור של השראה. תראו, אברהם, יצחק ויעקב, שהסיפור שלהם 4,000 שנה אחרי, משמש השראה למיליארדים מבני המין האנושי, לצוף מעל הסבל, מעל הכאב,
איזה עוצמה לבן אדם אחד. חזק לכולנו, ושנתחזק להתמודד עם כל הדברים שאנחנו צריכים לעבור החודש הזה, ורק יצא מזה חוכמה, חוכמה והערה. תודה רבה. לשמיעה החוזרת של ההרצאה ועוד, אתם מוזמנים להיכנס לאתר www.livekabbalah.org www.livekabbalah.org